Roseanne, irresistible design, colorful, inspirational, magical style, irresistible design. היי, אני איריס. היום אני רוצה להראות לכם איך להכין סידורי פרחים עם אלמנטים ופרחים שונים. אז בואו נתחיל. סידור ראשון, וזה שקופה, מים פושרים, חוט ברזל או גומיה, מזמרה, ענפים. היום נשתמש בורדים. אז קודם אני רוצה למדוד את הגובה. הרעיון פה זה שוב, הראש של הפרח יהיה בקצה. אני רוצה לעגל, מין לעשות זר, ובעצם להכניס את זה לתוך הוואזה. אז אני רוצה לחתוך. תמיד עדיף לחתוך קצת פחות, תמיד אפשר לחתוך יותר. זהו, וגם לנקות את העלים. נצטרך משהו כמו 20 או 30 ורדים. ואפשר ברור לעשות את הסידור הזה עם כל מיני פרחים שונים. ברגע שיש לכם את הטכניקה, זאת אומרת איך לעשות את הזר ואיך לעשות את הסידור, אפשר בכל הפרחים, ורדים בה בכל מיני צבעים ממש יפים. סידור כזה נורא יפה, שוב, בתור מתנה, לאירוע, ליום האם, יום האהבה. הצבע הזה בכלל ליום האהבה מהמם. גם לגברים, תאמינו שגם גברים אוהבים לקבל פרחים. עכשיו אני גם רוצה לראות שהפרחים יהיו נקיים. הראש יהיה נקי, ואלה ממש פרחים יפים. קצת לפתוח אותם. אם תצפו בתוכניות הבאות שלי, תראו שעם פרחים שונים ואלמנטים שונים, כמו אבנים, קריסטלים, גולות, כל מיני עשבים, כל מיני ירק, תוכלו לעשות כל מיני סידורים שונים. אז אני לוקחת 2-3 פרחים מסובבת. הרעיון פה זר עגול ומסודר. אז אני ממשיכה, מוסיפה, מסובבת, ממשיכה, מסובבת, מרימה את הפרחים שלנו זר מהמם. אם תשימו זר כזה במרכז השולחן, ישר מושך תשומת לב. משהו, זהו, זה מוכן. עכשיו ניקח את החוט ברזל, ואני רוצה לסובב את זה מסביב. לא חזק מדי, שהכיוון לא יישבר. זה רק בעצם להחזיק את הזר. אוקיי, עכשיו אני רוצה קצת לחתוך שיהיה באותו גובה. מצוין. אוקיי, אני שם את זה בצד, ואני ממשיכה. עכשיו, אני לא רוצה שיראו את הגיבולים, הם לא כל כך יפים הגבולים של הורדים. ואני גם רוצה להוסיף איזה אלמנט, אז אני רוצה לשים את הירק. אני רוצה לחתוך את הלמטה, כי זה לא כל כך יפה. ומה שאני עושה, אני פשוט מסובבת את זה, ומכניסה. ומעלה את זה, ורוצה שזה ייכנס לכל הוואזה. עוד אחד. מצוין. פה אני אשים את זה קצת הפוך. יופי. עכשיו זה נראה כזה מאוד כפרי, מאוד אלגנטי, הרבה סטייל. עכשיו להוסיף מים פושרים. משהו כמו חצי לוואזה. מצוין. ועכשיו להכניס את הזר. וואו, ממש יפה. עכשיו אני אצטרך להוסיף עוד כמה ורדים, כי אני רוצה שזה יהיה ממש מלא. אז נוסיף עוד איזה 4-5 ורדים. אוקיי. זה אפשר להוסיף אחד. נוריד את העלים. זה יפה. בוורדים אין כל כך ריח, אז זה דווקא ממש טוב לשים במרכז של השולחן. אני לא ממליצה להשתמש בפרחים שיש ריח, לשים במרכז, כי זה מתערבב עם האוכל וזה לא כל כך טוב. עוד 1 או 2, ויש לנו סידור פשוט מהמם. איזה סידור יפה ליום האהבה, יום האם. עכשיו עוד סגנון אפשר לעשות עם מלא בפנים, עם טוליפים וירוקים. או עם ענפים וחמניות. תראו איזה שילובים יפים. פרחים שונים, אקססורי שונים, יש לכם סגנון, לוק שונה לגמרי, שלושתם יפהפים.
תודה שהייתם איתי, נתראה בתוכניות הבאות, להתראות.